יש מניקוריסטית שלוקחת 100 שקלים ויש מניקוריסטית שלוקחת 200 שקלים. איפה ההבדל כאן? ההבדל האמת שהוא עצום. הרבה פעמים אנשים שלו בתחום הם לא מבינים שזה לא סתם למרוח לק. כנראה שהזמן העבודה שהיא נמצאת בתחום זה זמן שהוא יותר גדול. יצא לה להתקל ביותר ציפורניים, ביותר מקרים, להתקל ביותר מבנים. כנראה שהיא מקצועית יותר. אם זה החומרים שהם לא מאלי אקספרס או מאיזה מקום, לא ידוע מאיפה ב10 שקל, זה לקים שעולים 100 שקלים שהם באמת לא מפתחים אלרגיות ללקוחות. אני יכולה להגיד לך, יש לי המון לקוחות שיש להם אלרגיות, שהתפתחו להם בעצם אלרגיות מחומרים שהם רעילים ולא טובים, ובאמת רק לקים שהם טובים ואיכותיים יתאימו כבר ללקוחות כאלה. כנראה שאותה מניקוריסטית לקחה המון השתלמויות כדי להעמיק ולהיות טובה יותר בתחום, כי אנחנו לא סתם ככה מתחילות להיות טובות, אנחנו לומדות ומתרגלות עוד ועוד, וזה גם חלק עיקרי. בהצלחה בתחום זה לקחת עוד השתלמויות וללמוד עוד טכניקות. גם אם זה במניקור, ללמוד עכשיו שיטה חדשה של מניקור, או ללמוד עכשיו שיטה חדשה של מריחת לק יותר קרוב לקוטיקולה, זה גם דברים שאנחנו מתרגלים. בשביל להגיע לרמה גבוהה צריך לתרגל את זה שנים. זה לא סתם ככה בא לך בקליל, כאילו את לא סתם ככה מגיעה ונהיית תותחית. וגם כשאתם הולכות ללמוד, ללכת ללמוד אצל מישהי שהיא דוגלת באיכות.